תראי, דורה, אנחנו מגיעים אל היער הקוצני. היער הקוצני! לא! עזרו לנו להתנדנד מעל היער הקוצני. תפסו צמח מטפס. החזיקו חזק. להתנדנד! להתנדנד! וואו! הנה הנהר עם מי הקרח. איפה הסירה? איפה הסירה? איפה הסירה? פה, פה. תודה. עזרו לנו לחצות את הנהר. שימו את הידיים שלכם לפני הגוף ולחתור, לחתור, לחתור. דורה, חכי רגע. המים בנהר הזה קפואים כל כך שאין סיכוי שהדוב הזה ישחה אחרינו במים. הדוב הזה שוחה אחרינו.